הזרזרת כל היום בחול נוברת, היא עושה אף ומלכלכת את האף. אוי גברת חזרזרת, לא רואה אף פעם סרט, ילדים 20 לה יש והבעל על האש. בואו בואו ילדים, אל תתרחקו מההורים, אספר לכם סיפור על אודות נוח והמבול. אלוהים יום אחד אמר לנוח, יש רגעים שכדאי לברוח, מים רבים אשפוך על העולם ואת היבשה אפוך לים. ואז אלוהים עשה כדברו ושטף והחריב את עולמו, חוץ מנוח ובני ביתו וכל החי אשר היו איתו, והם נשארו כדי לפרוט ולרבות, כי זה מה שהם ידעו לעשות. וכך התחיל העולם שני כמעט כמו מבראשית. זה עוד עוד זה, עוד עוד זה, על קצה המזלג, על אודות נוח, אבל אני לא דואג, כי זה קרה לפני הרבה שנים, ועכשיו החיים הזמניים משתנים. ויש לי עוד סיפור כמו זה האחרון, על גז כזה שנקרא אוזון, והוא ממלא את השמיים בסימנו O3 ולא O2, והוא ההגנה מפני השמש והקרינה, ואם לא נשמור עליו במהרה הוא ייעלם מאטמוספירה. ויש עוד גז שאני לא מכיר, והוא נמצא במטהרי אוויר, ובכל ספרי כפי שומרים באנגלית, ומי שלא משתמש בזה שיקום ויגיד. כשהקס משתחרר הוא עולה לשמיים, אוכל ונוגס מן האוזון שמגן עלינו מפני אסון. ואם הוא לא יהיה פה במהרה, תהיה לנו כאן איזה תבערה, והמבול יבוא שני, וזה עיקר התחזית. נוססים כאן לבטח, והאוזון מתפרק לו בשטח, נוצרת סביבנו חגורה של CO2 היום ונורא. החגורה הזאת את הקרינה קולטת, ושום דבר היא לא פולטת, ולפי החישובים של המהנדסים הקרחונים שבכתבים נמסים, עולמנו הולך ומתחמם, ומבלי שנרגיש הים מתרומם. והים גואה גואה גואה, והים עולה עולה עולה, ואנחנו לא עושים דבר ורק בורחים כשמאוחר. ופתאום הים יפרוץ לכל עבר, יגיע לגובה של 50 מטר, וזהו זה מה שיהיה בסוף, ותגידו שלום לכל הרי החוף. אז מי שהולך היום לגור בהר, הוא יהיה אז מאושר, יביט בשמיים ועל הנוף, וייתן למבול הזה לחלוף. ואז אחרי שירדו המים, יעסקו כולם במלאכת כפיים, יתחילו לפרוט ולרבות, כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות. והעולם יתחיל שוב בשלישי, כמעט מבראשית. זה עוד עוד זה, זה עוד עוד זה, על הרי החוף, שלא יישאר מהן כלום בסוף. ועל אודות המבול ונוח, דברים כאלה אי אפשר לשכוח. ויש לי עוד ציפורים מערב והשכם, אבל פה צריך אולי לסיים, להגיד שלום ותודה רבה, ולהתראות במבול הבא.